שם במרכז הרחבה. זה כדי לגרור שני שחקנים מתוך הרחבה, וזה מה שעשתה נס ציונה. ועכשיו קריאף. עוד מסירה, כשהוא קריאף מוריד, יונה. עדיין עדי יונה, אבל עכשיו הוא מאבד את הכדור. והכדור יש. מה לא יכול להגיע לכדור, סטויאנוב כן. יונה משתלט יפה מאוד ולהוציא את הכדור. דדלה מנסה לעבור ומאבד, ועדי יונה עכשיו נכנס לרחבה, עדיין עדי יונה, כדור הרוחב! וניקולאסקו את הזמן. הקבעה לא טובה של פלומה. יונה מנסה להגיע, להוציא מתפרצת. ניקולאסקו דוהר קדימה, הוא צריך למסור לתומה. חווה כבר, ונרוש מועד, והכדור מגיע ליונה. תן עכשיו למדמון, לא, מחפש את ניקולאסקו. ירושלים תנסה לתת לאספריה את הכדור, הוא רוצה אותו בחזרה, הזדמנות כאן להתקפה מתפרצת, אספריה, בן סיבוב הראשון. אינו. תן עכשיו עם עבודת הגנה טובה, קודם לכן הוא לא היה בעמדה. האם יש כאן ביתה מרחוק? יש ביתה מרחוק שם. אספריה, כהן. עדי יונה. תראו איזה מח... שואה. יונה מתערב. הגיע ראשון לכדור, מסדר אותו לנחמני. לנחמני עושה טוב. קריאף, מוריד את הכדור ליונה. יונה מוצא את שואה. שואה עם מעקב. מוצא! עדי יונה. הכדורים באזור הרחבה והם לא עושים פעולות נכונות. ותראו את יונה, איזה שחקן נהדר, הוא בן 18 בסך הכל, לוקח על הגב שלו את ההתקפה הזו. יונה הולך עד הקו וסופו של דבר עוד כדור של השטה. עד יונה מנסה השטה מתקדם, אבל יונה חוסם אותו. עכשיו השטה ייזהר שבעתיים כאשר הוא ניגש עם יונה, ויונה מוצא את שואה. הפועל לא הולכת לצדדים, לא הולכת לקווים, וביתר ירושלים יכולה לצאת. שואה עם כדור טוב, יונה מחזיר לו. קריאף מנסה לקחת אותו, אבל קריאף בשליטה ומקבל שוב. עובר יפה. בוטקה עיף מבט לצד שמאל ומוצא את האיש הפנוי, והאיש הפנוי זה יונה! יונה, מישהו צריך לקחת את האחריות ולשלוח את הכדור לתוך הרחבה. בר כהן, יונה מתחיל את הריצה שלו ומקבל מבר כהן את הכדור.